לפני כחודש טענה המשטרה מעל דוכן העדים בבית המשפט שמצאה בזירת הרצח בקצרין סימני DNA של רומן זדורוב המורשם ברצח תאיר רדה. אבל בחומר החקירה אין זכר לממצא כזה, ועד היום לא נמצא כל קשר גנטי אל הנאשם. הנה הדיבור שכתבנו לענייני משטרה, שרון גל. רבותיי, אנחנו נעים להתחיל בדיון. במקרה הטוב זו הייתה עוד טעות בתום לב על דוכן העדים. בשורה התחתונה זהו עוד חור גדול בתיק החקירה שהוליד כתב אישום נגד רומן זדורוב באשמת רצח תאיר רדה. יש הרבה סימני שאלה. והנה עוד סימן שאלה אחד גדול. ב-15 בינואר כשהמשטרה הצהירה בבית המשפט באקו על כוונת הפרקליטות להגיש כתב אישום נגד זדורוב, מחליט השופט להסיר את צו איסור הפרסום על פרטי החקירה. זה מאלץ את חוקרת המשטרה איריס אורון לחשוף פרטים מהתיק, לגלות מהן הראיות לכאורה שבידי המשטרה. ואז הסנגור דוד שפיגל שואל אותה, ממצאי ה-DNA שיש באמתחתכם, ואני מתכוון לממצאי ה-DNA שנתפסו בזירת הרצח, בשירותים למעלה, האם בממצאים האלה יש כדי לקשור את החשוד לרצח? כן, משיבה רב סמל בכיר אורון, ברמה שקבועה על פי החוק או בהסתברות מסוימת ומקשה, בהסתברות גבוהה, משיבה נציגת המשטרה. במילים אחרות, המשטרה מצהירה מעל דוכן העדים כי בזירת הרצח, חשוב להדגיש, נמצא ה-DNA של רומן זדורוב. משהוגש כתב האישום עבר כל חומר החקירה לסנגור של זדורוב, מה שמתברר ונחשף כאן לראשונה, בידי המשטרה אין ולא היה ממצא בדמות דגימת DNA של רומן זדורוב בזירת הרצח, וזאת בניגוד למה שניתן באותו דיון בבית המשפט. לא אני עושה זה. לא אתה? בטח לא. בין היתר על סמך מה שטענה המשטרה בעניין ה-DNA, מסכם השופט את הדיון וקובע כך: הבנתי כי נמצאו בזירת הרצח ממצאים שיש בהם כדי לקשור את החשוד לעבירה המיוחסת לו, אך לא מדובר בקשר של 100% כי אם בהסתברות גבוהה. לפי דבריה של החוקרת הנכבדה, אומר השופט, אותה קשירה יכולה להגיע עד כדי 90%. Read my lips, האיש חף מכל פשע. אגב, אפשר להניח שגם בלי ממצא שכזה, השופט היה מעריך את מעצרו של רומן זדורוב, אבל אפשר בהחלט גם להיות מוטרדים שמשטרת ישראל הציגה ראייה כל כך משמעותית לפני בית המשפט, ראייה שכלל לא קיימת, מסתבר, בתיק החקירה. איך מגיבים במשטרה, שרון גל? די בגמגום, הייתי אומר, וזה בעיקר כשזה מצטרף לתביעת הנעל שהראינו שהיא רק אפשרית, ולנתונים מארצות הברית שלא קושרות, לא קושרים את זדורוב, וזה מה שהם אומרים. החוקרת הציגה בפני בית המשפט את הראיות שהיו בידי המשטרה נכון לזמן הדיון. עם גיבוש כתב האישום הוא עבר כל חומר החקירה לפרקליטות להמשך טיפול, אז פנינו למשרד המשפטים, שם אומרים שאלות מסוג זה מקומן להתברר בבית המשפט בלבד, ואין בכוונתנו להשתתף בניהול התיק דרך אמצעי התקשורת. ככל שהטענה תעלה במהלך הדיון המשפטי, נשיב לה בדרך המקובלת. אז הנה עוד סיבה לעקוב אחרי המשפט הזה. תודה רבה.